שלום לרב צבי פורט. שלום וברכה, ערב טוב. ערב טוב. למאזינים, שלום. רב ויועץ הלכתי של בית החולים אלין בירושלים. בית החולים אלין ובית החולים שיבא, כן. ספר חדש, מיוחד, שיוצא לאור, ועוסק בדרכי הטיפול וההתמודדות של פגועי עמוד שדרה, חוט שדרה, ועם אנשים שנפגעו בין היתר בכל מיני תאונות או דברים מהסוג הזה. ואני רוצה לשאול את הרב, מה עניין ההלכה שקשורים דווקא למחלה הזו, לחולי הזה? האמת היא שבניגוד לדתות ולמקומות אחרים, התחום של רפואה והלכה בתורת ישראל מהווה תחום מרכזי חשוב שנמצא ממש בכל פרט ופרט בתוך תחומי הרפואה. הייחודיות והמורכבות של רפואה והלכה, כשמצד אחד קיימת מחויבות עמוקה לתורה, לכל פרט ופרט, ומצד שני אנחנו עוסקים כאן בדיני נפשות ופיקוח נפש, תמיד מהווה אתגר עבור פוסק ההלכה. כשאנחנו מדברים על פגועי חוט שדרה, השאלות ההלכתיות העולות סביב ההתניידות, סביב הנישואין, סביב שמירת השבת, מעלות שאלות קשות, מורכבות, שבעקבות התקלותנו בהם במשך השנים, הוחלטנו לקבץ את כל השאלות לפרטי פרטים ולהניחם על גבי ספר ולהנגישם לכל מן דצריך. בעצם יש תחומים רבים אבל ש... יש בהם את שאלות זהות שהרב מציף, זה לאו דווקא, ולכן אני רוצה אולי אם הרב יכול להתמקד, מה בחוט השדרה שהוא כל כך יוצא דופן? חוט השדרה, מבחינה רעיונית, האמת שהוא זה שמוביל בעצם את המוח לעבר כל חלקי ועברי הגוף. כך כשקיים פגיעה במעבר בין המוח לבין האיברים, יש קשיים ייחודיים שמשפיעים על כל פלג הגוף התחתון של האדם, שלעיתים יש בהם השתנות מאשר נכויות אחרות, עם התבטאויות ייחודיות שמצריכות מענה פרטני. לעומת נכויות אחרות, יש צורה מסוימת שבה צריך לבצע מתיחות למשל לעברי הגוף, יש מכשור מיוחד שהתפעול שלו בשבת מעלה שאלות רבות, ברזלים למיניהם, יש ניתוחים אופייניים שמשפיעים על המערכות. כמו כל דבר, יש מערך שלם. האמת היא שמאוד נפוץ בפגיעות חוט שדרה, ילדים שנולדים מלדתם עם מום שגורם לפגיעה בחוט השדרה או כתוצאה מכך לנכות. ילדים אלה צפויים עם לדתם מסדרה ארוכה של ניתוחים, ולעיתים השאלות העולות בתקופה הזו סביב תזמון הברית, מתי נכון לעשות את הברית, בין הניתוחים יש הלכה שאסור לנתח, אסור למול ילד חולה, מתי הוא נחשב בריא, האם כשמושלמים סדרות הניתוחים, האם בין לבין, הנה פדיון הבן, וכן הלאה, שאלות מעניינות. טוב, אנחנו מברכים את הרב על הוצאת הספר החדש. איך קוראים לו אגב? אך בצלם התהלך, שנזכה בעזרת השם להתהלך בצלמו של אלוהים. שיהיה רפואה שלמה לכל מי שזקוק. הרב צבי פורט, רב ויועץ ההלכתי של בית החולים אלין ובית החולים שיבא. תודה רבה לכבוד הרב. ערב טוב, תודה רבה, שלום שלום.